גמורו דף תסבוב. אנחנו מתחילים במשנה לפני כן, אנחנו נקדים, שיש לנו כלל של הלכה למשה מסיני, שחמש חטאות מיתות. מי הם? חטאת שמתו בעליה, או חטאת כזאת שכיפרו בעליה. הנה, הבדה והבעלים בינתיים התכפרו ואחר כך מצאו אותה. שלוש, שהיא ברשנתה, עברת הגיל. ארבע, ולד חטוס. והחמישית זה תמורס חטוס. כל החמש האלה יש לנו הלכה למשה מסיני שהן מתות. אז אומרת, המשנה חטאת היחיד שכיפרו בעליה מתה, ושל ציבור אינה מתה. התנא שלנו סובר שכל ההלכה למשה מסיני שנאמרה רק בקורבנות יחיד, לא בשל ציבור. רבי יהודה אומר תמות, הוא חולק, הוא אומר גם בשל ציבור נאמרה ההלכה הזאת. אמר רב שמעון, הוא בא להוכיח, מה מצינו בבלד חטוס? זה לא שייך בציבור. כי החטאות של הציבור הם תמיד זכרים. ובתמורס חטוס, זה גם לא שייך בציבור. כיוון שאין תמורו בציבור, רק ביחיד. ובחטאת שמתו בעליה, זה גם לא שייך להיות בציבור, כי אין לציבור מתים. אז מה מצינו בשלושתם? ביחיד דבורים אמורים, ולא בציבור. אז כשנאמרה הלכה למשה שכל החמישה האלה מתים, לא יכול להיות שההלכה נאמרה בציבור, כי שלוש מתוך החמישה לא רלוונטיים בציבור. אז ודאי שכל האמירה הזאת נאמרה רק ביוחיד. אף שכיפרו בעליה ועברה שנתה, שזה באופן תורתי יכול להיות בציבור, זה נאמר ביוחיד דבורים אמורים ולא בציבור. תונו רבונו, מה הוא אומר שכתוב בפסוק חטאת יביא? אז מה, לא שונה פסוק? הפסוק כתוב, רש"י מביא את הפסוק, אם כבש יביא קורבנו לחטאת. למה כתוב יביא? אז נקבה תמימה יביאנה, שכתוב אם כבש קורבנו לחטאת. זה בא ללמד כך, מניין למקדיש חטאתו ועבדה, והפריש אחרת תחתיה ונמצאת הראשונה קיימת. הוא מצא את הראשונה, והרי שתיהן עומדות. מניין שאיזה מן שירצה יביא, תלמוד לומר חטאת יביא, מה שהוא בוחר. יכול יביא שתיהן, תלמוד לומר בסוף הפסוק נקבה תמימה יביאנה, אחת ולא שתיים. ואותה שנייה, מה תהיה עליה? אומר רב אמנון נתניה, רב יהודה אומר תראה, עד שתסתאב, ייפול במום, ונבדה אותה. רב שמעון אומר תמות. שואת אמר, איך אתה אומר, תראה, ומי אמר רב יהודה, תראה ואו רב יהודה, תמות שם מנהלי, רב יהודה אמר במשנה שלנו, שאפילו חטאת שכיפרו בעליה של ציבור מתה, כל שכן של יחיד, איפוך, תהפוך, רב יהודה אומר, תמות, רב שמעון אומר, תראה. שואת אמר, איך אתה יכול להגיד את זה? ומי אמר רב שמעון, תראה, ואמר רב שמעון, חמש חטאות מתות, רב שמעון אומר את כל התיינה במשנה, והוא בוודאי מדבר על יוחיד. כי ביוחיד יש את החמש חטאות מתות. אלא לעולם לא תיפוך. רבי יהודה במשנה אמר תמות. של יוחיד תמות. כי הוא אמר שציבור קושקן יוחיד. אז איך פה בברייתא הוא כתוב שהוא אומר תראה? ולא קשיא. כאן בעבודה רק בשעת ההפרשה. אז הראשונה נאבדה. אבל אחר כך מצאו אותה עוד לפני שהשנייה נתכפרה. כאן בעבודה בשעת כפרה. כל מה שרב יהודה סובר שחטאת שכיפרו בעליה מתה, רק אם בזמן ההקרבה היא עדיין הייתה עבודה. אבל אם בזמן ההקרבה כבר מצאו אותה כמו הציור של הברייתא ששתיהם עומדות לפניו, שם רב יהודה אומר תראה. ויבייתי מעידי ועידי בשעת הפרשה. ולא קשיא. או רבי יהודה עלי באיך שרבי לומד אותו, עלי בדי רבי, שרבי סובר שאף על פי שמצאו אותה קודם הקרבה, תמות. או רבי יהודה עלי בדי רבונו, שזה הברייתא שהוא אומר, תראה. שואלת הגמרא, ומיקה למנדה אמר, חטאת ציבור שכיפרו בעליה מתה? הגמרא ככה שואלת על המשנה, איך כתוב במשנה שכך רבי יהודה סובר? ואותניה, כיוצא בו, מה שאומר שהוא לא יודע איפה נאמרה הברייתא הזאת. זאת אומרת, מה זה כיוצא בו, לגבי מה זה נאמר. אומר רבי יוסי,
על הפסוק כתוב שם בספר עזרא, בזמן שהם עלו ובנו את הבית מחדש. אז נקרא את כל הפסוק השלם בצד. הבאים מהשבי בני הגולה הקריבו עולות לאלוקי ישראל. פרים 12 על כל ישראל, זאת אומרת כנגד 12 שבטים. אלים 96. כבשים 77. צפירי חטאת, צפירי זה סעירים של חטאת, 12, גם כנגד 12 שבטים. הכל עולה לשם. יש פה משהו מוזר בפסוק. אתה אומר שזה עולה, אתה אומר, סעירי חטאת עולה. וחטאת מקרבה עולה? אין כזה דבר. אומר רובה, כוונת הפסוק כמו עולה, כי עולה. מה עולה? הדין שלה שאינה נאכלת, אף סעירי החטאת האלה אינה נאכלת. למה? הרי בדרך כלל קורבן חטאת שיהודי מביא, אוכלים, הבשר, הכהנים אוכלים את הבשר. אלא מה? שהיה רב יוסי אומר, על עבודה זרה הביאו, מה שנקרא ציבור שנעלם ממנו ועבד עבודה זרה, מביא פר ומביא סעיר. פר לעולה וסעיר לחטאת, וזה ה-12 פרים ו-12 סעירים. ואומר רב יהודה, אומר שמואל, על עבודה זרה שעשו 70 שנה קודם מימי צדקיהו. אומרת הגמרא, כוסל כדתי, למען דהיתלי חטאת ציבור שנתכפרה בעליה מתה, אז היתלי נע מחטאת ציבור שמתו בעליה מתה. אז אנחנו עכשיו שואלים, איך אפשר להגיד ככה? ואוכה, דהיקה דמתו בעליה. הבעלים כבר מתו בגלות. ועכשיו זה כבר דור חדש בכל קרבה. רואים שמקריבים אפילו שמתו בעליה. והגמרא משווה בין מתו בעליה לנתכפרו בעליה. אומר רב פופה, אפילו למען דאמה חטא ציבור שכיפרו בעליה מתה, חטא ציבור שמתו בעליה אינה מתה. למה? לא בגלל שלא נסכים עם הדין, אלא הוא פשוט לא רלוונטי. לפי שאין הציבור מתים. ציבור לא מת. כשאתה מראה מנולה לרב פופה הוא, הנה אני משום דכתיב, תחת אבותיך היו בניך, אז הדור ממשיך את הדור הקודם, יחי אפילו יחיד נמי. אלא, היינו טעמה שאנחנו אומרים שאין הציבור מתים, מה המקור לזה? מזה שמקריבים סעיר, מסעיר רגולים וראש יחוד דושים. דאמר רחמון, הייתינו מתרומת הלשכה. איך? אולי בדיוק הכסף הזה שאתה מממן בו את הקורבן, דיל ממתו מוראי ודען הזוזה. אולי זה שתרם את זה מת. אלא לב, שמע מינה, אין הציבור מתים. והיא בית תאמה. כי הקרובינו לאן החטאות, לא הקריבו את זה על המתים, אלא החי יקריבינו, על אותם יהודים שנשארו חיים מהגלות שלפני 70 שנה. דכתיב, כתוב שם בפסוק, ורבים מהכהנים והלוויים וראשי האבות הזקנים אשר ראו את הבית הראשון ביוסדו, זה הבית. בעיניהם בוכים בקול גדול, ורבים בתרועה בשמחה להרים קול. זאת אומרת, אלה שזכו את הבית הקודם, הם בכו שם, הם לא שמחו. אז רואים שהיו אנשים מהבית הקודם, שאתה אמרה, ודיל מהנח מיותה. עונה גמרא, לא מצית אמרת. למה? דכתיב שם בפסוק, שהקול של אלה שבכו יתגבר על הקול של אלה ששמחו. ואין העם מכירים כל תרועת השמחה לכל בכי העם. כי העם מראים תרועה גדולה והקול נשמע עד למרחוק. רואים שהם היו הרוב. אומרת הגמרא, ואיך הם מקריבו להו? איך באמת אפשר להביא קורבן? והרי מזידין אבו. הם לא היו שוגגים, זה לא היה הלם. אומר רבי יוחנן, הוראת שעה הייתה. הייתה להם הוראה מיוחדת מהשמיים להביא את הקורבן. חנה ממסתבר דלויתי מאוכל בישלי מפרים וסעירים כנגד 12 שבטים. אלא הלירו כבשים שהביאו שם. כנגד מי? אלא חייב להיות שהוראת שעה הייתה. עד כאן דף תסבור.